שלום, ערב טוב לכם. אנחנו ממשיכים במסורת שבה אנחנו מארחים כמה מוותיקי הטלוויזיה. ושמחים לארח היום כאן באולפננו את בני ליס. שלום אדוני. שלום וברכה. 40 שנה בטלוויזיה הישראלית מהיום הראשון. מעט, טיפה בערך. יותר, כן. 30 שנה כתב בטלוויזיה, 20 שנה כתבנו לענייני התיישבות. כן, עברתי את כל המדורים. כלומר, גם כתב חינוך, גם כתב רווחה, גם כתב צבאי, גם כתב בריאות. כשאתה אומר מדורים, זה נשמע כמעט מדורי גיהנום. לא, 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 אדרבה, זה תענוג לא קטן ברגע שאתה מתחיל לעבור מתחום לתחום, ואתה בעצם כל פעם מתמחה בתחום אחר, וזה מסע מרתק, מסע קסום, באיזה מין מנהרת זמן שאתה מושך לאורך השנים, כשבעצם רוב הזמן זה היה כתבנו להתיישבות, כן. בואי נעשה טיפה סדר. 10 השנים הראשונות, מ-69 עד 78 בערך, אתה איש סאונד, קול? אמת. ו? ואז מתגלה אצלי, עבדתי בייחוד בחוץ, ואז מתחילים להבחן אצלי ירידה בשמיעה. הגעתי למצב שהודיעו לי או שאתה חרש, או שאתה מפסיק לעבוד. ואז הפתרון היה חיים יבין, אהודי ארי, השניים בהתייעצות ביניהם, עלו לצוקרמן שהיה אז מנהל הטלוויזיה וסגרו עליי והעלו אותי למעלה והודיעו לי, החל מרגע זה אתה כתב ענייני בריאות. ישראל סגל זכרונו לברכה שהיה כתב ענייני בריאות בא אליי ולוחש לי באוזן, מהרגע אתה כתב ענייני בריאות, העיקר שהוא לא יהיה בתוך התחום הזה. שביתת החיות נוראה, שביתת רופאים נוראה, וזהו, אני שוחה בתוך הסיפור הזה, רץ קדימה. ואחד המסמכים הראשונים שלך, לפחות אצלנו, כי לך יש יתרון, יש לך ארכיון פרטי וגם לזה נגיע, זה פגישה שלך עם איש, עם החבלן, חבלן משמר הגבול סלומון חירוואו, איש המשטרה, שנפצע בניסיון ההתנגשות בראשי הערים. תספר לנו על מה שאתם הולכים לראות. מה שאתה רואה כרגע זה הרעיון שנסע עם חרבאו, שהוא היה חבלן של מג"ב שניסה לנטרל מטען ששמו המתנחלים אז לראשי הערים ולראשי המנהיגות האסלאמית והמוסלמית בתוך השטחים כדי למתן שם. אנחנו רדפנו אחרי המחתרת, זה היה כמעט בלתי אפשרי לגלות אותם או לגלות את שמותיהם, והסיפור הזה מתחיל להיחשף בעצם ברגע שהם נאסרו וחרבאוי משלם את המחיר הנורא של המטען שהוא ניסה לפרק. אנחנו טלוויזיה בודדת, 100% צפייה. זה מסמך לא קל, גם במרחק הזמן לראות אותו במצב שבו אתה מגיע אליו במיטת בית החולים, הוא נפצע קשה מאוד. מה מצבו היום? הוא התעבר. כן, מה מצבו כיום? אני מניח היום, כמה שאני יודע, הוא שיקם את עצמו, אבל את העיוורון אי אפשר, את הראייה אי אפשר היה להחזיר לו. שאר הרסיסים הוצאו, כלומר, לא הייתה לו פגיעה קשה מעבר לפגיעה של העיוורון. והרעיון איתו היה רעיון קשה, כי היית צריך לשאול שאלות אחר כך שהוא היה צריך לענות עליהם והוא ענה עליהם בכנות. כלומר, אתה שומע בעצם אדם ששילם מחיר נורא של מחיר של המחתרת היהודית בתקופה. ותחת השפעת התרופות והכאבים הנוראים מהפציעה, בואו נראה את זה. שבועיים נלחמו על חייו עשרות רופאים ואחיות, ואט אט שופר מצבו. משמר הגבול הצמיד לסולימן חובשים שסעדו אותו יומם ולילה. משפחתו הייתה רתוקה אל מיטתו רוב שעות היממה. הרופאים עמדו משתאים מול כוח ורצון אדיר להתגבר על הפגיעה. בימים האחרונים השתפר מצבו של סולימן והוא עלה לבקר את ראש הממשלה. אני נכנסתי לבקר אותו כחולה. כן. לא כמשהו אחר. מפה. הוא ביקר אותי כחולה. כן. פעמיים. פעם אחת כשהייתי ממש חולה. והשנייה, הוא ביקר אותי כשהייתי בלי הכרה. כן. אז על זה. סלימן, אני מבין שמחר אתה נוסע הביתה. אתה שומר תינה למישהו על כל הדבר הזה? לא, חס וחלילה. אין לי לב שחור. חס וחלילה, לא גדלתי ככה. אני גדלתי בחינוך, בתרבות, בנימוס. ברוך השם. מה שמגיע לי, קיבלתי. אחי, כשאני שאלתי אותו אם הוא שומר תינה למישהו, הוא אומר על חינוך שהוא קיבל. איזה חינוך הוא מתכוון? חינוך שקיבלנו בבית זה תמיד לידי אבא, שהוא אומר לנו, אסור, תמיד, אסור לך לשמור תנאה למישהו, אסור לתת למישהו שיכעס ממך. תמיד תהיה טוב עם כולם, תהיה חבר לכולם. ככה חונכנו בבית תמיד. היו לך שיחות איתו
שבוע האחרון, נכון. ושאלת אותו מדוע הוא רצה להיות חבלן. הוא אמר לך? הוא אמר לי, כדי להציל חיי אדם, כדי להציל חיי אחרים, לא אכפת לי אפילו לשלם את המחיר שלי, אפילו לשלם את החיים שלי. אני חייב להציל חיי אדם. לזה התכוונתי וזה המטרה שלי. סולימן חירבאווי יוצא מחר לחופשה לביתו. מחר יחל את הדרך לשיקומו. המסמך הזה שראינו כאן, בני, הוא בעצם סינתזה ששני התחומים שאתה עוסק פה כל השנים. הבריאות, הטיקט שדרכו הגעת אל מיטתו של סולימן חירבאווי, והטיפול במתנחלים, בשטחים. המתנחלים לא חולים. אבל כן, זה טיפול שוטף, זה טיפול שמחייב ליצור עין כלפי המקום כל הזמן. כלומר, אתה לא תגיע למצב שמישהו יתקשר אליך ויגיד לך, הקמנו מאחז. לא יתקשרו לך ויגידו לך, הקמנו יישוב חדש. הדבר הזה חייב לעשות תוך כדי זה שאתה מטייל בשטח. לא תטייל בשטח, לא תדע מה קורה. טיול בשטח כשלעצמו מספיק, או אתה צריך לרקום קשרים של אמון, של איזשהו סוג של דיאלוג? אין עם מי. אין עם מי, בגלל התקשורת היא תשקורת, ואתה נכנס למקום שהוא עוין את התקשורת. הניסיונות לדובב אותם או לנסות לרקח או ליצור דוברים עולים בתוהו. כמה שזה גם לא הומוגני, ויש שם כמה קבוצות ותת קבוצות, זה כמעט בלתי אפשרי. וגם הזמן הסייד שלהם הרבה יותר מודעים לחשיבות, למשמעות, הם בעצמם הרבה יותר מתוחכמים בטיפול שלהם בתקשורת. אבל זה הממוסדים, כלומר כשאתה נכנס לתוך השטח, למאחזים, או נכנס להתנחלויות, מה שנקרא קשות יום, או למאחזים, בייחוד למאחזים... גם אלו שאנחנו קוראים להם ימין קיצוני, לא? סליחה? אנשים כמו מרזל, פדרמן, גם הם למדו לטפל בתקשורת בצורה יותר מתוחכמת. זה בוודאי, אחרת אין להם פתחון פה, וברור שהוא עושה את הדברים החריגים, וטלוויזיה אוהבת דברים חריגים, אז מיד אתה מקבל את זה, אין שום בעיה, ובנקודה הזאת הם יודעים לעשות את זה מצוין. 1988, האינתיפאדה החלה, 1988, אני קופץ איתך לשביתת רעב של ראשי יש, אתה זוכר את זה? או, כן, נורא מעניין, נורא מעניין. ארצות הברית, כופה על ממשלת ישראל, כנסו לשיחות עם אש"ף. תדהמה. מועצת יש"ע רואה בכך בעצם מהפך אדיר. לדבר עם אש"ף? זה היה בדיוק כמו שהניסיון של אהוד יערי ללכת לדבר עם ערפאת אז במצרים, שאסרו עליו לנסוע, מה אתה נוסע לדבר עם האויב? ואז הם עשו את האקט שאנחנו היום כבר לא מכירים אותו. שבתו רעב מול משרד ראש הממשלה כאקט מחאה. מה פירוש ממשלת ישראל, ארצות הברית, תחליט שאנחנו נדבר עם אש"ף? הם השתגעו? שים לב. מה שקורה היום. היום אנחנו לא רק מדברים עם אש"ף, אנחנו עם הדגלים של אש"ף, אנחנו מדברים איתם על עסקי שלום, אין הפגנה, אין אף אחד לא רעב. בוא תראה אנשים רעבים. אנחנו נראה פה את כמה וכמה מבכירי... או דמויות מאוד מוכרות. כן, ולרשטיין ורון נחמן, אנשים שמשיכים להגיד בעצם את אותם דברים עד עצם היום הזה. אם הצופה ואתה תקשיבו טוב טוב לקריינות, זאת קריינות כאילו קריינתי אותה היום. בבקשה. מול לשכת ראש הממשלה הגיעו אתמול עם סיום מסע הלוויה של יעקב פרג, זיכרונו לברכה, ראשי יש"ע לשביתת רעב, לעורר את דעת הקהל ואת הממשלה לשינוי המדיניות בשטחים. הידיעות המגיעות ממסיבת העיתונאים של ערפאת עוררו כאן תגובות. ערפאת אמר כי לא יחזור בו מהתביעה למדינה עצמאית בשטחים, הכוללת את ירושלים כבירתה. וזו התשובה הנחרצת הנשמעת כאן. שכם, חברון, יריחו, בית אל, וכל יהודה ושומרון הם לב ליבה של ארץ ישראל. ככה שבו אבותינו, ככה אנחנו למדנו בתנ״ך במשך כל הדורות, ככה למדו גם יהודים שהיו בקזבלנקה ובעיראק ובפרס, ידעו שהערים האלה הם ארץ ישראל. ופתאום מספרים לנו בדיחה שהמקומות האלה הם מדינה פלסטינאית. אנחנו צפינו את התופעה הזאת, צפינו את המציאות הזו, אין פה שום דבר חדש. אני רק חושב, לפי דעתי, שהזרע של המלחמה הבאה נזרע אתמול בלילה עם ההצהרה של מזכיר המדינה על ההכרה בשיחות ישירות עם אש"ף. מי שלא יילחם נגד הטרור הביטחוני יקבל טרור מדיני. מי שלא יילחם נגד הטרור המדיני יקבל טרור ביטחוני עוד הרבה יותר חריף, עד רמה של מלחמה. לכן הדרישה, ולכן אנחנו שופטים גם, לחסל את הטרור הביטחוני, בוודאי ובוודאי את הטרור המדיני. מפעם לפעם ינסו להכשיל אותנו במהלך כזה או מהלך אחר. אנחנו נמשיך באותה דרך בדיוק, ומה שיקבע הוא המעשה הציוני שלנו, שהוא התנחלות בארץ ישראל כולה. אין ספק שנוצרה מציאות חדשה,
אסור לנו לסמוך על הערבים. השיטה שיהיה בסדר, הערבים יקלקלו תמיד הכל, היא לא נכונה מבסיסה כל השנים, היום היא עובדתית התגלתה כלא נכונה. תמונת התצלום של אותו רגע בשנת 88 לפני 21 שנים, בעצם הרע שהרבה לא השתנה גם בהנהגה שלהם. חלק נשארו, חלק המשיכו, אבל כן, הגרעין נשאר כל הזמן, עם אותו רוח לחימה שבעצם פסה ונגמרה היום, אתה רואה, כנראה נגמר הכוח בגוש קטיף, המלחמה על ההתנתקות בגוש קטיף, מאז אנחנו לא רואים בעצם הפגנות המונים, לא שביתת רעב, הדיבורים אותם דיבורים, האמירות אותם אמירות. בני, בוא נדבר עליך רגע. בשביל מה? בוא. הכתבות מדברות. יש לך את הכיפה הסרוגה הזאת, ואני מת לשאול מאיפה אתה בא, כי זה גם מקיש ליחס שלך איתם שעליו אנחנו הולכים לדבר. מאיפה אתה בא? אני בא מבית דתי, ירושלמי, המשפחה ירושלמית, מצד האימא, זה חסידות דתי בן. דתי סרוג? זה... לא, זה חרדי, זה חסידי. כן, מצד האימא, מצד האבא לא, אבל בית שאבא הלך לקולנוע, אבא הלך לתיאטרון, אף על פי שהיה חוקר תלמוד ו... מבחינה הזאת לכאורה חרדי, ואז אני עברתי ליד הטלוויזיה, זו הייתה תקופה שאפשר היה להסתובב פה חופשי, מה שנקרא, וראיתי איזה יהודי יושב ועושה קבלים, ואמרתי לו, מה יהיה פה? אז הוא אמר, יהיה פה טלוויזיה. אז אמרתי לו, גם אני רוצה. אמר, בוא. השמועה אומרת שבעלומך נהגת גם להקרין סרטים לראשי המדינה. אמת, אני עבדתי הרבה עם דוד, עם לוי אשכול, הייתי מקרין לו בבית סרטים. מה הוא אהב לראות? בעיקר סרטי מלחמה, ומירים הייתה יושבת ומסבירה לו, ולפעמים תוך כדי זה הלבנונים היו יורים בצפון, והיא הייתה נותנת הוראות אש, כלומר אני הייתי מפסיק את הקרנה, ומרים הייתה עונה ליורם מזרחי שהיה אז, האיש במטולה, הייתה אומרת לו כמה פגזים להרביץ לכיוון אנחילווה, לכיוון צידון, לכיוון צור, והוא היה מרביץ מרים פגזים. מרים אשכול? ואז הייתה חוזרת חזרה והיא הייתה אומרת ללוי, תשמע, יש 8 פגזים לכיוון הזה, אתה יכול להמשיך להקרין את הסרט. מי עוד? יגאל ידין, עבדתי איתו הרבה מאוד, גם בהרצאות שהוא נותן, זה היה בתקופה שהוא... שם התחילה אהבה שלך לארכיאולוגיה? אמת, אמת. יגאל ידין הכניס אותי חזק לעניין הזה, לילות שלמים נסענו בכל המקומות כדי לספר את הסיפור של מצדה, נחל חבר, בפתא וכל השאר, והוא בעצם הכניס בי את החיידק שנשאר עד היום. שהוא חיידק של מין, איזה מין סקרנות. תראה, אנחנו מגיעים לפסיפס בלוד. בני, מי עוד מראשי המדינה חוץ מלוי אשכול? מי עוד הכרת? למי עוד הכרת הסרטים? זהו. אני חושב שרק עם מכת חשמל תוכל להזכיר לי. גולדה מאיר אולי? לא? אולי פעם, פעמיים, לא מעבר לזה, פעם, פעמיים. טוב, בוא נפנה ללוד, לפסיפס בלוד. מה יש לנו עם ההיסטוריה פה של הארכיאולוגיה? אחד הדברים הכי כואבים שישנם. רצו פשוט לסלול כביש, פתחו את הכביש. כעבור חצי מטר מוצאים בעצם פסיפס שהוא מוגדר עדיין על הארכיאולוגים, הנה הוא כאן, מטר, מטר מתחת. ממתי זה? אני לא רואה ממתי הצילום הזה, בני. אתה זוכר אולי בערך מתי? לא הרבה זמן. ואז הארכיאולוגית קוראת לי ואומרת לי, בני, בוא תראה, אני רצתי למקום. שנייה, מה זה הארכיאולוגית קוראת לי? איך היחס שלך, איך הקשר שלך עם אנשי העתיקות, עם רשות העתיקות? במשך השנים פיתחתי שיחות איתם, אני לא עובר דרך דוברת. דוברת שזה סיידקיק שלך, זה כאילו מחוץ לתפקידים הרגילים. אמת, זאת הסקרנות והיופי שלנו. זה משהו אישי שלך. את היופי. וזה בדרך ההרצאות של יגאל ידין? אמת, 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 אמת. מה תפס אותך שם בקטע הזה? הדבר העלום, הדבר שאתה נכנס לתוך איזה מנהרה או נכנס לתוך מערה, אתה לא יודע לאן, או לראות את הפסיפס הזה, וזה אלה היו התמונות הראשונות שהקרנתי. מה זה פה? מה אנחנו רואים? זה כנראה הייתה וילה רומאית, והדבר היחידי שהיה אסור לי לספר, שבחלק מן המקומות הללו היו שזורים חוטים של זהב טהור, כדי ליצור פה איזה עומק מסוים. והארכיאולוגית התחננה בפניי, בני, רק את זה אל תספר שיש פה, שיש כאן זהב, כי אחרת יוציאו את כל הפסיפס, והוציאו באמת את החוטים של הזהב. המקום הזה סגור. למה? כסף, פשוט כסף. כסף או אי רצון, עיריית לוד יכולה לגמור את הסיפור הזה ב2-3 מיליון. זה באחריות של מי? של הרשות המקומית? של הרשות העתיקות? רשות העתיקות אינה עוסקת בהחזקה של מקום, היא מפתחת את המקום. כלומר, מגלה את המקום. כלומר, אם אנחנו רוצים בעקבות התמונות האלה ללכת לראות את זה מחר, זה לא קיים, זה בלתי אפשרי. זה מתחת לצפרדע של הזבל בעומק של 1.5 מטר. לא, לא תראה את זה, לא תראה את זה. זה טיפוסי לגילויים כאלו, לחשיפות כאלו? האמת היא שכשאני צילמתי את זה לראשונה, הגיע לשם אמנון רובינשטיין, שהיה שר החינוך, ונשבע לי מול המצלמה, המקום הזה יישאר סגור, המקום הזה יישאר פתוח. זה לא קרה. הנה, כאן אלה גם כתמונות ראשונות. כולם מכירים את בית שערים,
אבל בית שערים המתוירת, זאת בית שערים הלא מתוירת, היא נתגלתה רק עכשיו, קראו לי מהר, בני בוא תתעד, הנה, זה התיעוד הראשוני של המקום. זה מהתקופה האחרונה הצילומים הללו. כן, שנתיים אחרונות או שנה בסך הכל, ואלה התמונות הראשונות כפי שמוקרנות בפני הציבור, כלומר אלה מערות קבורה יהודיות. אלה תמונות שלא שידרת עוד? סליחה, חלק קטן מאוד, חלק קטן מאוד. ואם אנחנו רצים, הגענו לירושלים, הרחוב ההרודיאני, הרחוב שהוביל, מברכת השילוח, להר הבית. זה נראה מטופל, מטופח, מושקע. לא, זה עכשיו באמצע החפירה. ופה יש את הסיפור, החורים במדרגות לתוך מערות המסתור שבהם ברחו המורדים בתקופת בית ראשון. הנה הכלים שלהם, לפני שהרומאים הורגים אותם. וכאן אנחנו מגיעים לכלים, למשל, מרחוב. אלה כלים ו... התקופה הפגנית, או התקופה של עובדי האלילים היהודים, העבריים, אז עוד לא היו יהודים. זה מתקופת שלמה המלך, כלומר 3,000 בערך שנה, 3,200 שנה, והיהודים התפללו, סגדו לזה. מה עם האיקונים האלו? מה אנחנו רואים כאן בעצם? זה מרחוב, ממקום שנקרא רחוב. בן אדם הלך עם הדבר הזה בתוך הכיס והתפלל לצלם. אנחנו יודעים שבתקופה של בית ראשון היה את זה בתוך הר הבית, כלומר היה בית מקדש ועובדת אלילים. זאת מנהרת המים שנתגלתה, באורך של 1800 מטר. בני, הבקיאות הזו היא בגלל הצילומים, בגלל ההתרוצצות שלך סביב העבודות הארכיאולוגיות האלו בכל מיני מקומות, או שלמדת את הנושא גם? א', לא למדתי זה, אבל חייב אותי ללכת ללמוד קצת היסטוריה, מפני שמצא את עצמי מול ארכיאולוגים בכל מיני אמירות, תקופת הברזל, תקופת... לך תלמד מה זה, אז זה חייב אותי ללכת ללמוד באוניברסיטה הפתוחה. וכן, ישבתי כמה שנים טובות ולמדתי, אבל אני אגיד לך גם למה, התעסקתי בזה. רוב החפירות האלה ורוב הממצאים שאתה רואה כאן, לעולם נסגרים אחר כך בתוך מחסן. הם לא מגיעים למוזיאון. ועוד פעם, הסיבה היא תקציבית? או חשש מאותו... זה בלתי אפשרי. או מאותה תופעה שאנחנו קוראים לה שוד העתיקות. לא. לקחת היום מקום במוזיאון כדי לעשות תערוכה, זה הון עתק וצריכה להיות סיבה טובה מדוע להציג. רוב המוצגים הארכיאולוגיים נכנסים למחסנים ונסגרים לעולם. אתה לא תראה אותם אלא אם כן איזה מלומד או ארכיאולוג ירצה ללמוד על הנושא. לכן אני רואה בזה איזה מין שליחות, אתה יודע מה, תן לי יד ואני אקח אותך איתי ביחד לתוך המערות הללו, אני אראה לך את זה בפעם הראשונה, תהנה כמוני, אבל המקום הזה ייסגר, כלומר למקום הזה לא נכנסים יותר, ברוב המקומות זה סגור, נסגר אחר כך, כי אף אחד לא יפתח את המקום ולא יציג את המקום הזה. זה מצב חד סטרי או שניתן לשנות את רוע הגזרה באיזושהי צורה? אני לא יודע אם יש ממשלה כמוני שיכולה היום בתקציב שלה ללכת לפתח את המקומות האלה שאין להם סוף. הרי בכל מקום שאתה תחפור תמצא משהו. אז המקומות האלה נשארים עלומים, ומה שאני עושה, מתעד, מביא את התמונה, תהנה. אני אשתדל לתת לזה קריינות יפה ומוזיקה טובה שתהנה. אבל בזה זה נגמר. אתה משאיר את הפינות בימי חמישי? סליחה? היו לך פינות כמו... היו פינות ביום חמישי, זה הסתיים. כן. לא בגללי. טוב, תחזור אליהן. הלוואי, הלוואי. שיחזור אליהן, כן? הלוואי. טוב, אנחנו לוקחים אותך עכשיו, לפני 18 שנים, מלחמת המפרץ, קשה להאמין, זה כבר 18 שנים. אתה מגיע, אתה בעצם כתב הטלוויזיה הראשון, בעצם היחיד, שמגיע לאתר נפילת הטילים הראשונים בלילה הראשון, 17 בינואר 91. בני היום מותר לגלות, אז היה אסור, שכונת התקווה בתל אביב. הזהירו, אתה הזהרת את כל המרואיינים גם לא להזכיר את שם המקום? לא היו לי מרואיינים. אני הגעתי לשכונת התקווה כי ידעתי שזה נפל. שם אני רצתי מירושלים, זו הייתה תקופה שלא כולם רצו מהר לתוך השטח. אני החלטתי שעוד פעם, מתוך סקרנות לראות על מה אנחנו מדברים, והגעתי לשכונת התקווה, אין בן אדם ברחוב, אני מוצא מישהו עם אופניים, ואני שואל אותו איפה נפל הטיל, והוא לא יודע על מה מדבר, ואמרתי, תגיד לי, איפה הבום? הוא אומר, פרוש, איפה הבום? צא, הלך אחריי. הוא מכניס אותי לסמטה, ואז אני מגיע לאיזה בור ענק שנפער עם כמה בתים שמתאים ליפול, אמרתי לו, תודה רבה, הוא ברח מהמקום. כמה זמן אחרי נפילה הגעתם לשם? להערכתי השן עדיין עלה, ולפי דעתי, נדמה לי שאפשר לראות את זה בתמונות. רואים את זה, בגלל זה אני שואל. בוא נראה. איש עוד לא היה. בוא נראה את זה ונדבר על זה. מקום פגיעת הטיל. בור נפער, וענני השן עולים מתוכו. המניה כזה עשה את כל הרעש הזה? אחד נפל פה? רפי, תראה את הפח, רפי. יאללה, אני רואה. יחידות מיוחדות של פינוי פצצות של חיל האוויר
יורדות למכתש שעומקו כשני מטרים וקוטרו כשישה מטרים. רסיסים מחומר אחר. הנה, יש רסיסים, תנסה חתיכות קו. שרידי הטיל עדיין מעלים עשן. בוחנים את שרידי הטיל. ההרס. ריח חריף של גז לבישול באוויר. עמודי טלפון נשברו. חוטי חשמל נקרעו. מכוניות מאוחות, בתים שקרסו ובתי קומות שנחתכו. סך הכל ארבעה פצועים קל. נס, יאמרו התושבים. איפה היית בשעה שהטיל נפל? יפה, בשעה שהטיל נפל אני הייתי בבית, שמענו צפירה. ישר קמנו כזה, לא נלחצנו, לא האמנו שדווקא ייפול פה. קמנו, ואחותי הייתה עוד יושנת בחדר, אבא שלי אמר לכו תעירו אותה. אני אמרתי לאבא שלי, עזוב אותי, אני הולך לישון, אני עייף. איך שאני בא להרים את השמיכה, כל הקיר נפל. הטיל היה אחרי האזעקה? כלומר, האזעקה כן. הייתה לפני הטיל? האזעקה הייתה לפני הטיל, בשניות ספורות, אולי דקה, שתיים. עוד לא, האזעקה לא נגמרה כזה, דקה הפעילו אותה, זה קרה. אני ישר הלכתי לחדר של אחותי הקטנה, אמא שלי נפלה לרצפה, הסתכלתי עליה, ראיתי נושמת כזה, הלכתי לחדר של אחותי הקטנה, פתחתי את החדר, ראיתי חושך בעיניים. כל התקרה שלה, אתם יכולים גם לצלם, נפלה, כל התקרה נפלה עליה. כאן היה בית? לא, הנה הבית שלי פה. יחידות הג"א מגיעות לשטח, לבדוק בתים אחרים באם יש בהם פצועים. ברדיוס של מאות מטרים, חלונות מנופצים, גגות שעפו, קירות שנפלו. אנשי הג"א ישקיטו את השכונה, יעברו בין הבתים, יבחנו את הנזקים. כוחות של הג"א, כוחות של חיל האוויר, כבר פועלים בשטח, ענני גז עדיין עולים מן מקום הפיצוץ, אבל המערך שרץ לתוך העורף, גם של הג"א, גם של המשטרה וגם של אנשי חיל האוויר, פועל מיידית ומגיע למקום מיידית. בנקודה הזאת אנחנו יכולים לראות שהעורף מוכן. מערך החירום פעל כמכונה משומנת. טיל אחר פוגע במפעל גדול. כוחות כיבוי בגיבוי אנשי הג"א ומשטרה חשים למקום. השמיים אדומים מגובה להבות. לו היה הטיל סוטה ולו במאה מטרים, היה פוגע בשכונת מגורים. נס, אומרים התושבים. כמה ניסים היו במלחמה הזאת, אי אפשר להאמין שמסתכלים על התמונות, זה נראה הרבה יותר מפחיד. כן, אבל שזה באמת. בהמשך הזמן, זה אנשים שכוחים, אבל הצלחתי גם לתעד שודדי בתים, כלומר בחסות החשיכה, התחלתי לרדוף אחרי, ביזה. התחילה ביזה בין הבתים, וזה היה גם מול המצלמות, המשטרה... אחת התופעות הפחות מדוברות של המלחמה באמת. היא... אבל אז התחילו להמיד שוטרים. זו התופעה בקנה מידה גדול? כן. זה היה כי שכונות שלמות ברמת גן היו סגורות וחשוכות והתושבים נאלצו לעזוב. הטילים חיפשו לעצמם מטרה מסוימת ולכן הפספוס תמיד היה לכיוון רמת גן. הבנתי. סיפור ישן, סדאם חוסיין. כן. 1992 עכשיו, היומן, שנה אחרי, אתה מגיע לבופור. זוכר? מה היה שם? מה היה שם? בוא תראה. הגענו למבצר הבופור. ביום של הכנות ולאחר פעילות לילה. החיילים הגדירו את המצב כיום רגיל ושקט לרגע זה. בתוך מערה טבעית בסלע ניקו החיילים את נשקם. אנשי הכוח הזה כבר חוו כמה וכמה פיגועים. שלושה לוחמים איבדה היחידה במהלך הישיבה בלבנון ועוד מספר פצועים. אתמול, יום חמישי, בשעת פעילות, נפצעו עוד שניים בשעה שנורתה לעברם אש מן המערב. חיילי גולני מיחידה התנדבותית, שאין זו להם הפעם הראשונה של שהייה בלבנון, ואין זו להם, יש להניח, גם הפעם האחרונה. איפה? מאיפה אתה מגיע? מצנובר. מאיפה? צנובר. צנובר. אתה עושה פה מילואים? לא, אני... כן, מבין מים. איך עברה הנסיעה? שום בעיות לא היו. בסדר. ועכשיו לאן? טוב, הם מורידים את המים פה וחוזרים בחזרה. בית היצחק,
מי זה? מי זה? הבן שלי, מי זה? ידעת שהוא אמור להגיע? כן, הוא... אני... כל הכניסה לכאן הוא מגיע. כל כניסה, מיוחד בשבילו, כל יום שני וחמישי. אז אתה עושה ביקור אצל הבן בבופור? תמיד. וחבילות מאמא. מה אתה מספר לאמא שלו כשאתה חוזר הביתה? שהוא נראה טוב וזה, וזה בסדר, מה יש לספר? אתה דואג לו? מי דואג לו? עוד איך? אתה דואג לו? דואג לו שעולה לכאן, כן. מדוע? מדוע? הוא יודע בדיוק שמסוכן מפה לעלות שעות, אבל הוא מתעקש. למה אתה מתעקש? תראה, הוא לא מגיע הביתה, אז כבר אני מגיע אליו. טוב, האווירה הפסטורלית, התחושה היא כזאת פמיליארית, זה לא בדיוק בופור שאנחנו מכירים מהסרט ומכתבות אחרות שמה עם האבא והילד. יש מה שמופיע בכתבה ויש מה שלא מופיע בכתבה. מה שלא הופיע בכתבה זה ששכבנו כמה שעות תחת הפגזה עד שיכולנו לרדת מהמקום בהבטחה כבדה ולחזור חזרה הביתה. זה לא... בתקופה שבה קיינת גם ככתב צבאיים. זו התקופה שהייתי גם כתב צבאי, וזו אחת מהכתבות הצבאיות שהייתי בהן. מה אמרה אשתך כאשר הבן משרת שם והבעל מצלם שם כתבות למבט? היא התרגלה כבר לכל השיגונות, כלומר היא רוצה דיווח מלא וזה נותן לה באופן קבוע. מעבר לזה היא שותפה מלאה לכל הרפתקה הזאת שנקראת כתב שטח בטלוויזיה. נחזור אליה כשנראה אותך נפצע בזמן האירועים בשטחים. היא אפילו לא רצה להדסה, היא המתינה בערב שאני אחזור חזרה הביתה כדי שאני אדווח לה מה היה. בני, אנחנו מסמך מדהים בשנת 1980 בתפקיד שלך ככתב בריאות. אתה מגיע לילדים שיש להם בעיה והם אינם יכולים להירדם. זה סיפור מאוד כואב מאותה תקופה. אני אעשה את זה הכי בקיצור שיכול להיות. מגיעים אליי צוות של פסיכולוגים ומבקשים ממני עזרה. על מה עזרה? זוג ילדים בני 7 ו-9, אח ואחות שגרים בירושלים, שלילה לילה הולכים לישון בבית החולים הדסה. וזאת בגלל שקופת חולים לא מוכנה לממן עבורם מכונת הנשמה. הילדים הללו, שהיו 4 ילדים כאלה בכל העולם, ככה נאמר לי, אינם יכולים לנשום בזכות עצמם, הם צריכים מכונת הנשמה. ולכן לילה לילה אבא או האמא היו לוקחים אותם להדסה כדי לישון. יתר על כן, הילדים שהיו בשכונה קיבלו הוראה שאין לתת לילדים האלה להירדם. הילדים היו חוזרים מהבית ספר או מהגן ומבקשים לישון. אז בבית זה היה ברור, ההורים לא היו נותנים להם לישון. לעומת זאת, הם היו בורחים, לשיחים, לכל מיני מקומות כאלה, והילדים בשכונה ידעו לא לתת לילדים לישון. הילדים האלה נרדמים, הילדים האלה מתים על המקום. אגב, הם לא יכולים לנשום. כתבה שמיד נראה מלפני 30 שנה בערך כמעט, אתה יודע מה עלה בגורלם? הייתי בניתוק. נדמה לי שאצל הילד הייתי בבר מצווה, לא נדמה לי, נדמה לי כמעט בטוח, מאז לא היו קשרים יותר. והאמת היא גם חיפשתי אותם, כלומר גם אותי זה גירה לדעת בעצם מה קרה, כי אני ידעתי שהכתבה הזאת באמת הביאה להם את המכשירי הנשמה מקופת חולים. אנחנו ביררנו, אספר לך זה אחרי הכתבה. מחלקת הילדים, בית החולים הדסה, הר הצופים. כל ערב מגיעה אסתר עם שני ילדיה, גלית בת 7 וירון בן 10, להשכיבם לישון במחלקה. ירון ישן כבר 1.5 שנה במחלקה. גלית ישנה במחלקה 0.5 שנה. גלית וירון סובלים מהפרעה בפיקוח על הנשימה בזמן שהם ישנים. בחדר הזה המיועד להם בלבד שני מכשירי הנשמה. עליהם הם התחברו במשך הלילה. בלעדי המכשירים האלה היו מפסיקים לחיות. לילדים האלו יש מחלה נדירה. שחולשה בשרירים, שכתופעה לוואי לזה, הם לא יכולים לנשום כשהם יושנים. אבל במשך היום כשהערים הם יכולים לנשום יפה. וזאת הבעיה מפיע להם אם הם הולכים לישון או ביום או במיוחד בלילה. בתולדות הרפואה כפי שאנחנו מכירים אותם כאן בעולם כרגע, כמה מקרים כאלה ישנם כאן בעולם כיום? אני חושב שיש איזשהו 4 מקרים. אני טיפלתי בילד אחד עם אותו מחלה, אותו סוג מחלה, באנגליה. ירון וגלית מתפקדים כילדים רגילים לכל דבר במשך היום. הם לומדים בבית הספר של השכונה, שאליו הם מגיעים בבוקר ישר מבית החולים. במשך כל היום, הילדים נתונים להשגחה קפדנית של ההורים וגם של החברים.
שינה ביום ולו לדקות ספורות עלולה להיות קטלנית עבורם. הנסיעות היומיומיות לבית החולים בערב והנסיעות בבוקר לקחתם מבית החולים היטישו את הילדים ואת ההורים, וכל סדרי החיים בבית נשתבשו. דבר ראשון, אסור לך לתכנן כלום למחר. אתה קם בבוקר, אתה נוסע לבית חולים, מביא את הילדים לבית ספר, והולך לעבודה. אחרי העבודה אתה חייב לשוב הביתה, אם לא היו בעיות במשך היום, אז אתה עובד כל היום. ואתה בא הביתה ואתה מחכה מתי שהם ירצו ללכת לישון. הם מודעים למצב? הסברת להם? כן, כל דבר, הם מודעים יותר טוב מאיתנו אפילו. אם במקרה אנחנו נוסעים לתל אביב, אז חוזרים באותו יום, לא מאוחר. שהם לא ירדמו בדרך, למה זה עוד... זה מאוד מסוכן, אז אנחנו כל הדרך במתח, מה יקרה. זהו, אז חוזרים יותר מוקדם, ונוסעים ישר לבית החולים. ירון וגלית לא היו צריכים לישון בבית החולים, אילו רכשה בעבורם קופת חולים מכשירי הנשמה מטלטלים שאפשר להפעילם בבית. קופת חולים שילמה עד היום לאשפוזם של הילדים יותר משני מיליון לירות. בסכום זה אפשר לקנות ארבעה מכשירי הנשמה. המוסדות הרפואיים בארץ מוכנים כנראה לשלם עוד מיליוני לירות לאשפוז. תקציב למכשירים אלו, אין. ובינתיים ממשיכים גלית וירון לישון בבית החולים. גלית, שלום. שלום. מתרגשת. מאוד מאוד, זה מדהים אותי. אמרת לי קודם שבקטע האחרון את מרמה שם, את לא ממש סוגרת את העיניים. אני זוכרת את הכנת התה והמשחק והכלב, הכל. בני, הבאנו לך אורחת. כן, היה גם קל למצוא, כי האורח של התוכנית, בני אורי, ביקש ממני, תביא אותה, זה בעצם הסיפור, ונראה גם בעצם מה קרה. זה גם היה הסקרנות האמיתית שלי, והתחלתי לעשות טלפונים. ניסיתי בהתחלה במעגלים חיצוניים, לאט לאט עברתי מעגלים פנימיים, תחקיר יפה, והגעתי אל ה... גלית, מה שלומך? ברוך השם, אני בסדר, אני כאן. מה שלומי, ירון? בסדר גם. בואי תספרי לנו מה עבר ב-30 השנה שלא צילמנו אותך. כל החיים שלנו עברו מאז, וצריך לציין שכאן, בכתבה, אנחנו כבר אחרי תקופת שיקום. זאת אומרת שהגענו לאיזשהו מצב יציב שאפשר להמשיך הלאה. לפני כן זה תקופה של שנה, שנה וחצי, של היינו בסכנת חיים. עוד שמצאו מה ואיך שנוכל להמשיך לחיות באופן טבעי, בבית ו... כמה זמן ישנתם בבית החולים? מתי חזרתם באמת לישון לתפקד בבית מלא? נדמה לי שזה כמה חודשים אחרי הכתבה, אבל עד אז זה היה הבית הראשון שלי, בית החולים, והבית שלי הפרטי היה הבית השני, שרק ביקרתי בו. אחרי בית ספר או... גם את הכתבה בזמנו שהיא שודרה, לא ראיתי כי היא שודרה ב-9 בלילה. בתור ילדה יש חוקים ללכת לישון. יש בית ספר. כן, תשע בלילה. אבא לא עשה לכם, הנה אבא. הוא לא עשה לכם הנחה בגלל שאתם בטלוויזיה. לא, זהו, כל החיים שלנו. גם התפתחות של אחר כך, בתי ספר, לימודים. כן. חיי חברה, הכל באופן טבעי ורגיל לכל אחד, יחד עם המגבלות. בני? מאוד מעניין אותי, זאת אומרת, איך זה, איך היום? אנחנו יודעים כמה חולים מהסוג הזה עוד ישנם? אני לא כל כך מתעניינת בזה, אבל אני יודעת שזה עדיין נדיר, אבל היום כבר יש יותר תשובות, גם בעקבותינו, יודעים יותר מהר לעבוד עם זה. יותר מהר עושים את הניתוח ולא היה ניסיון למנוע את זה איתי וזה לא הצניח, אז בסופו של דבר גם הצטרפתי לזה. תגידי, גלית, אנחנו תמיד מדברים על הכוח של הטלוויזיה וההשפעה שלה. למיטב ידיעתך, החשיפה הזאת בכתבה הזאת שינתה משהו לכם? היא נתנה את ההזדמנות באמת שזה הגיע לכלל וכך נאסף כסף והיו תורמים. טיפול בכם. לטיפול? כן, טיפול. כן. השוטף. הוא לא כל כך השתנה, אבל... הבעיה הייתה המכשירים. כן. המכשירים, הם עבדו גם על חשמל וגם על בטריה. כלומר, לא, הם נתנו להם אפשרות הרי להיכנס עם זה לאוטו ולנסוע, לצאת מהבית. לא בזמנו, המכשירים הראשונים היו על חשמל.
והשכונה שלנו הייתה מחוברת. אנחנו גרים ליד כפר, כפר ערבי, והחשמל היה מחובר למערכת החשמל שלהם. השבילה הייתה יציבה, והרבה לילות פשוט היינו מתעוררים מהפסקת חשמל, אתה לא יכול לישון. פשוט היינו קמים בלילה, משחקים, מעבירים את הלילה כמה שעות. המילים הראשונות שלמדתי בערבית זה מפישקה רבה. שהיו מתקשרים לחברת חשמל, אין חשמל. ולמחרת אולי לא היה בית ספר, אז היה משמח. כי לא ישנו בלילה. 30 שנה אחרי את רואה את הכתבה הזאת. זה מדהים אותי, זה... מרגש נורא. ממש דמעות ראינו בזמן שזה שודר. כן, זה מרגש. כי אני לא ידעתי מה הולך להיות עם החיים שלי, כמובן. ובתור ילדה גם לא ממש הייתי מודעת למצב עצמו. כי מה, אני רציתי לישון. בכל אחד זה עינוי סיני אם לא. אתה רוצה לישון, אתה רוצה אחר הצהריים, או איפה שאתה נמצא, לשכב על הספה. גם היום אין לי את זה, כי אני צריכה את הליווי של המכשיר שלי. הנשימה שלי היא בתודעה תמידית. אני מודעת לה, אני מרגישה אותה, אני מתעייפת ממנה. גם הגוף זה תמיד בתודעה. משהו אישי, חוץ מהמלחמה על הבריאות כל החיים, מה את עושה? אני יותר נמצאת במקום של מחקר עם עצמי, מחקר עם הרוח, התפתחות במקום הזה. ואם יש איזה תחום שמעניין אותי, אז אני לומדת אותו או במסגרת לימודית או עם עצמי. ואני אוהבת להפעיל את הדברים, להשתמש הרבה בידיים, אמנות, חומר, ואנשים אני מאוד אוהבת. אני מאוד סקרנית. אני צריכה תמיד ללמוד משהו חדש, להיות בהתפתחות, וגם יורן. גלית חמו, אני חושב שריגשת את כולנו כאן היום הזה. תודה גדולה. מודה על ההזדמנות, זה סוגר לי מעגל. אנחנו מודים לך שבאמת באת לכאן היום. תודה. לא, בני. טוב, בני, איך אומרים אצלנו בטלוויזיה? במעבר חד, בוא נראה חתונה בשלג, נדבר עליה אחר כך. אלמלא השלג זה לא היה סיפור. סיפור של ארגון מתנדבים, הצלש בו, שהציל היום חתונות רבות. מראה כזה לא ראתה ירושלים ולא ראו זקניה מאז השלג הגדול של שנות ה-50. קלה היוצאת לחופתה באמבולנס. חסד בלבן. זה השם של המבצע הזה שאנחנו עושים אותו היום. מוישה שבט אותו על ביקור חולים לקחת חלב אם. הוא גומר בית ישראל, הוא פנוי לביקור חולים. אישה שיש לה ילד בפגייה בעין כרם צריכה להכיל אותו. 4,000 קריאות לעזרה. הקלה שלנו נוסעת לחופה. 200 כלי רכב של מתנדבי הצלה עושים בירושלים בשליחויות שונות. ארגון הצלה מבוסס על מאות מתנדבים, עובד בשיתוף עם מגן דוד אדום במתן סיוע מיידי. אנשיו עוברים השתלמויות של חובשים וחובשים בכירים. כל זאת שלא על מנת לקבל פרס. אנחנו נותנים את המענה הזה, זה לא חשוב דת, לאום ומין. אנחנו עוזרים לכל אדם שנושם. למה לחסום כביש? אתם לא רואים שיש לנו פה קלה? לעת ערב ירדה הטמפרטורה בירושלים מתחת לאפס. הכבישים מכוסים בשכבת כפור ותנועת כלי הרכב נעצרת. זרם הטלפונים לארגון הצלה גובר. הקלה הגיעה לאולם. האם יגיעו גם המוזמנים? היום זה הקלה השלישית שלי שאני מסיע לחתונה. ואמרתי שאני מקווה שעוד שנה אני אסיע אותה לבית חולים ללדת. הסיפור היה כל כך יפה שמרוב התרגשות שכחנו לשאול לשמה של הקלה. טוב, הרבה לבן, אבל באמת סיטואציות שלא הרבה צלמי טלוויזיה וכתבי טלוויזיה מגיעים אליהם. האמת היא זאת הסקרנות, זאת אומרת, יש לך שקט מהשטחים, יש לך שקט מהצבא, יש לך שקט מהבריאות, מהמתנחלים, אתה מחפש מזדמן. את המשהו השונה. כן. והמשהו השונה הזה הוא בעצם נותן את הנצנות על המסך בחדשות, ואני לא בוחל בסוג כזה של עבודה. כלומר, מבחינתי זאת הנאה אמיתית, כל הסיפורת הזאת שאתה יכול להביא אותה טיפה הצידה. גם היום. הקלה באמבולנס, לבן על לבן, קלה לבנה באמבולנס, לבן על השלג הלבן, פשוט נפלא.
בני, אני לא, אנחנו לא נותנים לך שחרור מהנושא הכי מסקרן שאנחנו רוצים, אני רוצה לדבר איתך עליו כאן היום, היחסים שלך עם המתנחלים. אנחנו הולכים לראות התמודדות שלך איתם, אחת מני כמה. אני מוכרח לשאול אותך, אני לא אשאל אותך מה אתה חושב עליהם, מה הם חושבים עליך? תלוי לפי התקופה. שמאלנים כיפה, שעובד במערכת שמאלנית, שהאורחים של השמאלנים, ואנחנו חייבים באיזשהו מקום גם לעבוד איתו, מפני שהוא בעצם הצינור היחיד שיכול להביא אותנו למסך. המתנחלים בנויים מרבדים רבדים, זאת אומרת, אי אפשר להגיד את כולם אותו הדבר, אתה יכול ללכת מבחינתו של שלום עכשיו, מלא אדומים, זה גם כן מתנחלים, אבל הם לא יהיו כמו אנשי צהר למשל. אז אתה מכוון את עצמך למקומות שאליהם אתה מגיע ומשתדל באיזשהו מקום לדבר בשפתם, לרדת אליהם ולקבל את מה שהם בעצם נותנים, לא שייך להתווכח איתם. מה הם אומרים לך? מה לא? הכל. יש דברים שאנחנו נראה כאן מעבר לזה. זה יכול להיות יריקות, זה יכול להיות, זה היה גם ניסיון להעלות אותי באש עם צוות, זריקת סיגריות וכמעט גם בנזין לתוך האוטו במטרה לשרוף אותנו בתחילת האינתיפאדה. זה יכול להיות מגיע בהרבה מאוד צורות, יריקות, זה כבר זה הרבה מאוד, אבל זה חלק מהעניין, זאת אומרת, אני לא יכול להשיב, זאת אומרת, אני נמצא בתוך מקום שיש בו תשקורת, כלומר, כן, אנחנו עוינים אתכם. תן שואל אותך אחרת, אם לא היית חובש כיפה, היחסים שלך איתם היו אחרים? אני חושב שזה אותו הדבר, אין זה משנה. מבחינתם תקשורת זה רק מפריע. איך אחד מראשי היה אומר, אין הברכה נמצאת אלא במקום הסמוי. כלומר, אתה בא בעצם מגלה אותנו, לשם מה? אז בוא נראה איך מקבלים אותי. סוסיה. נעלנו שהתקשורת התאומה הזאת תעוף מהאדמה הזאת עבד. אבל נעלנו שהנחשים האלה ילכו מפה הבן, הבן. אכפת לנו את זה, אתם כל הזמן משקרים עלינו. מה משקרים? בתקשורת. למה? מי משקר? התקשורת. במה היא משקרת? לא מכירים מי אתה, בואי תסביר לי. זה לא אכפת לי, אתם תורידו פתאים, לך מפה, לך סעסע מפה. על מה המאבק? תגידי על מה המאבק. על מה המאבק? לא, דבר ראשון, אל תצלם אותי. דבר שני, המאבק הוא שהערבים לא יקחו את השטח פה שלנו, עכשיו תטוסו לנו מהעיניים. לך מפה, לך מפה. עזור, אל תיגע. אני אשבור לך אותה. את המצלמה תעזור. אז לך מפה, לך מפה, לא רוצה להתראיין. חכה שנה, חכה. אז הוא נוציא דה. לא, זה שטח יהודי סגור, ואתם תעופו מפה. זה השטח שלי, לא שלך, לך מפה. אנחנו? אל תזוז, בסדר. תביא מקנות. יקרא לי יצחק. אז מה אתה עושה? לא רוצה לב, מה אתם צלמים? אתה מסתובב והולך או שאתה... לא, אני נוסע לגבעה. אתה לא נוסע לגבעה. עזוב, עזוב, נו, אז מה אם רפאל אמר? אני אומר לך אל תגיע וגמרנו, אני פשוט אני אעמוד פה ואתה לא תגיע. מה אתה משחק? אתם משחקים או מה? אני שונא כתבים, אני שונא תקשורת. ולכל הכתבים שגירשנו, אני רוצה לבקש סליחה, אם קצת היינו לא נחמדים, גויים ויהודים, וזהו. עכשיו תחבא. תחבא למה אני מלאך המוות, אמרתי לך. תעסק אותה. אל תרביץ לי את ה... תפתיח אותך! תניף את הרגל פנימה. אני אחתוך אותך, נעל הבוק, אני אחתוך אותך. הוא הולך איתי מכות, שכל עם ישראל ידע שיש פה כתבים שמרביצים. אני צריך את התחום הנקי, מה אתה מוציא את הרגל? לא, הוא ירביץ לי, לא... אני ארביץ לך, נו...
מני, הבחור הזה, זו יוזמה פרטית שלא שם בשטח, או מישהו מפעיל אותו? אין ספק, אין ספק. אז אם לא הוא, אז יהיה מישהו אחר. מישהו שלח אותו להיות זקיף בשער של המאחז הזה? לא, הם מסתובבים על הגבעות, זה נוער מנותק. נוער הגבעות זה המצאה שלך, עדיין צריך את המושג הזה. אני לא ידעתי איזה, זאת אומרת, איך לכנות אותם, ואני פגשתי אותם בהרבה מאוד מקומות. בהרבה מאוד גבעות, הרבה מאוד נוער בהרבה מאוד גבעות. וזה ראשית בעצם נוער הגבעות, זה היה בהתחלה רועי צאן, מנותקים מכל מסגרת, מנותקים מהבית. ומצאו לעצמם ככה את הגבעות, רועי צאן הרבה, ואיך אני אקרא להם, זאת אומרת, מה השם? וזהו, יצא לי נוער הגבעות. העוינות כלפי התקשורת, התשקורת הקורא לה, היא לא רק בהקשר הזה, בוא תראה את הדבר הבא. כדי להחליט ולבצע, לא בשביל להעביר דברים לבא אחריו. למילים אחרות אתה רוצה? ראש הממשלה נבחר בשביל... תשים בדרך של הילד, אתה עוד... אתה הולך עם כיפה ולך מפה. לך תביא את הילד. לך תביא את הילד, יש אתה תקשורת, אתה כוח. לך מפה, אתה נהנה מזה? אתה משתמש בתקשורת על חשבון ילד בן 20, 3 שנים בקבר? לך מפה. לך מפה! אתה יודע מה הערבים האלה עוברים כל יום? ילד איננו, המדינה הזאת לא יכולה להביא ילד! ילד אחד שנתן את חייו למדינה, ואתה בא? הוא השם, הוא התקשורת. לך מפה, תביא את הילד, זה התפקיד שלך, לא לראיין. הורים שאין להם יום ואין להם לילה. ילד שכל מה שהוא עשה זה את התפקיד שלו. מה יצא לו מזה? אין לך בושה? תוריד את הכיפה לפחות שאתה מראיין הורים כאלה. אתה רוצה את התקשורת, אה? לך מפה, תעזוב אותם עם היגון שלהם ועם הכאב. 3 שנים אי אפשר לשחרר ילד? ילד יודע מה הוא עובר הילד הזה? מדורי גיהנום, לא הורים, לא בית. למה? מה הוא עשה? מה הוא חטא? הוא שאתם נהנים מהתקשורת, התקשורת. תתביישו לכם. בנים, הבלקת, שתקת. היית רוצה לענות לה עכשיו, לגברת הזאת? לא. לא, אין לי מה לומר לה. היא אמרה את שלה, אני אמרתי את שלי. אולי היא לא הבינה בעצם מה התפקיד של התקשורת, הרי בסך הכל שליט לא היה יכול לנהל את המאבק בלי התקשורת. מה אמר לך נועם אחרי הדבר הזה? הוא ניסה לדבר איתה, אבל לא עלה בידו. מישהו היה צריך להרחיק אותה משם, לא? להערכתי נועם היה צריך לקום באופן הפגנתי. הוא עשה את זה? לא, הוא לא עשה את זה. הבחור הזה הוא עדין, איש מאוד עדין, גם במגע שלו היום יומי. הוא היה צריך להגיד לה, תעזבי את המקום בבקשה? הוא ניסה, אולי בהתחלה, אבל ראה שלא מצליח. מבחינתי זה היה לשתוק ולתת את זה לעבור. יש לפעמים שאתה משלם בעצם את המחיר. המחיר שאתה נמצא במקום כתקשורת, ויש מישהו שרוצה לעשות את מה שהוא רוצה ולהעביר את ה... ואתה, הוא עולה עליך. פני, הגענו לתמונות של אותו מקרה שבו אתה שלמת את המחיר, וזה יכול היה להיות הרבה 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 יותר גרוע. הפציעה שלך תוך כדי האינטיפאדה, תאר לנו מה קורה באותו יום. אישה בשם פרידמן, מרים פרידמן, עוברת כאן במקום הזה שבו אני שוכב כרגע, יוצא מחבל, עומד ליד הברזלים, יורה בה והורג אותה. אני מגיע למקום, ואז כשאני מסתכל על הסביבה כדי להתחיל לצלם, אני רואה מחבל שיוצא מתוך חלון בבית במרחק של 35 מטר ממני. הדבר הראשון שעשיתי זה לשכב על הרצפה כדי לקבל את ה... שהוא לא יפגע בי, מה שנקרא, אם כי הוא כן פגע. והצלם שלי תיעד את זה. הוא התחיל לצלם קצת מאוחר, כי את הנפילה הוא לא רואים וכל השאר. על כל פנים המחבל עומד ויורה בי. אני נפצעתי ביד במחצית הכדור, מה שנקרא, שנמצאת לי גם היום בבית. הדבר היחיד שהמערכת רצתה זה לקבל את הקלטת הזאת, כפי שאתה רואה אותה כרגע. זאת אומרת מערכת, זה בטח זה שמפיקה במערכת מבט באותו יום. העורך, רצו לי, לא, הם פתחו מהדורה לצורך העניין. אתה מאוד מאוד ביקורתי על זה שרצו ממך את החומרים ולא כך דאגו לך. לא, בסדר, למה לא? כתב ש... אני רוצה לשאול אותך, אני ביקורתי כלפיך כרגע, איך אתה יוצא לשטח, למקום שבו היה זה את הפיגוע שבו נרצחה ישראלית, כולם סביבך, תראה את השוטרים, אנשי מג"ב, החיילים, כולם מפקדי מגן, ואתה תאבן. בעקבות זה קנו לנו את המגינים, ואחרי זה כבר יש לנו את הביגוד המתאים לצורך העניין. אז נכון, האוטו לא ממוגן. עד לרגע הזה לא הייתה את המודעות, זה מה שאתה אומר לנו. סליחה? עד הרגע הזה לא הייתה המודעות. הייתה מודעות, אבל לא קיבלנו עדיין. זה לקח זמן עד שנתנו לנו את השכפצים והביאו לנו... אתן לך דוגמה, הביאו לנו כובעים של רוכבי אופניים במקום להביא לנו קסדות כמו שצריך. נו, איזה... אתה רוצה להיכנס לסיפור הזה שיש את הידור? על כל פנים, כן, אני הסתובבתי הרבה בשטח. זה לא פעם ראשונה שירו,
ירו בי כמה וכמה פעמים, נדמה לי שזה היה הפעם השביעית או הפעם השמינית, נכון שלא פגעו, אבל יש בארכיונים מה שנקרא שבע כתבות שבהם יורים בנו. יש גם ארכיון פרטי שלך, שמעתי, שהוא לא פחות עשיר מזה של הטלוויזיה. אמת, אני חושב שמי שירצה לראות את ההתיישבות ביהודה ושומרון לאורך השנים כיצד קמו מאחזים לצד כמה יישובים, שידפוק לי בדלת, אני אוכל לתת לו כמה וכמה קלטות מאוד מעניינות. האבן הגדולה ברמלה עכשיו, הפגיעה במכונית שאנחנו, ממש כמעט פוגעת בך ישירות, אתה יושב לידה. לילה, לילה, יום יום הרי הייתי יוצא לשטח, לשטחים, להביא את הסיפור, יומיים הייתי בעזה, ארבעה ימים הייתי מטייל בתוך השטח, וכאן יש לנו מקרה אופייני, אנחנו לא נכנסנו בשלבים מסוימים, לא נכנסנו לתוך ערים ערביות, עמדנו בחוץ. הזמינו אתכם כמעט. הזמינו אותנו. הייתה אמורה להיות שם סוג של הפגנה. הפגנה נגד סדאם חוסיין. ואז אתם נופלים, לא, בעד סדאם חוסיין. בעד סדאם חוסיין, ואנחנו נכנסים פנימה, שיירה של מכוניות. נופלים לתוך מערב של זורקי אבנים. הם חיכו לנו, רק לצורך העניין הזה, ההפגנה לא הייתה, אבל הם מלכדו אותנו בצורה כזאת, שבעצם המחישה את ה... אתה יודע מה, הייתי עושה את זה אחרת. אוגוסט 1990, ככה זה נראה, בני. אתה יודע מה, ככה נראים המתנחלים כשהיו נוסעים בשטח. חובות חמלה ניכרים סימנים של התעוררות מחודשת. המחסומים שפיזרו על הכביש סטודנטים נועדו למנוע תנועה חופשית של כוחות הצבא. לפי ידיעות מוקדמות שהגיעו אלינו, אמורה להתארגן ברמלה הפגנה שעיקרה הבעת תמיכה במהלכיו של שליט עיראק סדאם חוסיין. הפגנות מעין אלה מתרחשות כמעט בכל יום מאז תחילת המשבר במפרץ. למה הוא חוטף קשר? מה שימה קנימה? תברח, אבן חדרה. דמות חדשה שולטת היום מעל הקירות בשטחים, דמותו של סדאם חוסיין, הפלסטינים בשטחים. טוב, סדאם חוסיין כבר לא כך מחייך, מתי יצאת בור שיניך? כן, אתה יצאת בור שיניך שם. אתה מגיע למקום אחר, מאוד מאוד מסוכן, שכונות המריבה בחברון. עכשיו, אתה מספר לי, אני שואל אותך תמיד, בן, איך אתה מביא את התמונות הללו? ואתה אומר, אני פשוט יושב שם, גר שם מהבוקר עד הערב, אז אני מגלה, מוצא את מה שצריך. נכון, חברון משכה תשומת לב, הסכם חברון, תקופתו של ביבי נתניהו. הפעימה. הפעימה הראשונה, וחברון בוערת וחיה ונושמת, והחיכוך בין היהודים לבין הפלסטינאים הוא נוראי. וכן, אתה יושב שם שעות, והגעתי לכאן די מוקדם בבוקר, מה שנקרא חברון שלי, ואז נתגלנו דבר שזה פעם ראשונה הראינו אותו מעל המסך. זה היה יום רגיל, אלה זורקי אבנים ואלה זורקי אבנים, ואז אני פוגש מעבר לדמות את מרואן, הצלם הפלסטיני שנהרג בעיראק מפגז אמריקאי שפגע בו. ואת המסתערבים. ואז פתאום לפתע פתאום. לפתע פתאום אנחנו רואים את זה. זה היה פעם ראשונה שהבאנו את התמונות... הראית את זה בטלוויזיה, בני? סליחה? הראית את התמונות האלה בטלוויזיה? מעט מאוד, מעט מאוד. זה בסדר להראות את זה? כן, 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 כן. זה עבר צנזורה, והראינו את זה. אבל זה מראה, זה תמונות מדהימות, כי הם מראות את שיטות הפעולה של המסתערבים, של אותם יחידות מיוחדות בשטחים עצמם. הנה, הבחור עם האקדח והשני עם החולצה עם הפסים, נכון? כן. אתה רואה, בסך הכל חצי גלויים, חצי לא גלויים, אתה רואה, הצבא לא משתתף, רק מאבטח אותם. אנחנו בכלל לא הבנו בכלל מה קורה כאן, לא הבנו למה ערבים מביאים ערבי לצד שלנו, יש להם אקדח. הדבר הזה גם היה בהפתעה לגבי התושבים הערבים שהיו בצד של השללות, כלומר הפלסטינאים. ואלה התמונות, בלי, אנחנו כמעט רואים את התמונות ברוטו, לא, בלי עריכה. וזו הייתה פעם ראשונה שראיתי את המסתערבים נמצאים בשטח, וזו הייתה בעצם גם פעם ראשונה שהראינו בערוץ הראשון את עבודתם של המסתערבים בשטח, כיצד זה נעשה. אנחנו הולכים לראות תמונות שבאות, טוב, התמונות האלה לא קלות, אני מניח שגם הן דורשות ככה, אתה יודע, התייחסות מסוג אחר אולי, אבל בוא נלך עכשיו לשכונת אברהם אבינו. אתה נקלע לשם בעיצומה של תקרית ירי. כן, יום רגיל, כולם עומדים בחוץ, זה היה יום ולפתע פתאום, אנחנו אפילו לא שמנו למחרה. בבקשה. מה אנחנו רואים כאן? הרגע הראשון של ירי על התושבים. תראה, נשים, תינוקות, עגלות, אופניים.
זה שכונת אברהם אבינו, גרים ביהודים. ופתאום, out of nowhere, מתחיל ירי מכיוון שכונת אבו סנינה? וכן, והטנק שנמצא ליד הבית ספר עונה להם בירי טנקים לכיוון אבו סנינה. הצלם בשלב זה לא יודע מה לעשות, קשה לו עם הדבר הזה, ואז אני תופס אותו במותניו, אני חייב ללחוש לו באוזן וזה מה שאני עושה, אני מהרגע הזה מוביל אותך, אתה תצלם, תהיה בטוח שאני אשתדל לקחת אותך למקומות הנכונים, ואז אני מקבל את התמונות האלה. תשים לב, אין פה פאניקה, העסק הזה רגוע, כי הם סומכים על צהל שנמצא בעמדות, סומכים ולא סומכים, כי יש פה נשים, אמהות צעירות, שצועקות בגרון ניחר, אני לא יודע אם מגיע לתמונות האלה, יש פה קטע ארכיון מאוד מאוד גדול, הם לא ממש רגועים, בני. זה ברור שלעמוד תחת ירי עם תינוקות במקום שגם לא מוגן, הם מסתתרו שם באיזה תחנת אוטובוס, כל הסיטואציה לא נעימה, אז ברור שכשניגשתי אליהם, הנה אנחנו רואים כאן את החייל בעמדה שלנו, עומד וצולף לכיוון הבסנינה. איזה משלט מאולתר של צה"ל שם, שאתה אומר לא קיים כבר. לא, העמדות האלה עדיין קיימות, אלא הנשים צעקו מתי צה"ל יתפוס את אבו סנינה. זאת הגבעה שנמצאת למעלה, שהיא שולטת בעצם על השכונה היהודית. מה אתה חושב? צה"ל היום יושב באבו סנינה. בני, מה אתה עושה כרגע בטלוויזיה? כרגע יש לי את המאחזים על הראש, ויש לי, כן, ארכיאולוגיה כמה שעוד ניתן, בפירורים קטנים היום, זה כבר לא ארכיאולוגיה שהייתה פעם, זה ארכיאולוגיה שהיום כל אחד עם איזה פסלון קטן משתדל להגיע לאיזה סיפור גדול, אבל האמת היא שהארכיאולוגיה, וכן. הכנו לך הפתעה נחמדה לסיום. אופה, זה השיטפונו של מדבר יהודה, אני לא יכול בלי זה. אתה יודע מה, הנה הכוח של הטבע. ביום, בכל יופיו וסכנתו, כל מה שאנחנו מדווחים תמיד על שיטפונות במדבר יהודה או בערבה, זה פשוט זה, אה? כן, אני לוקח את האוטו ולוקח צלם ומיד רץ למדבר יהודה, אני כבר מכיר את המפלים, אני יודע איכן הם נמצאים, אני יודע איכן יהיו לי שיטפונות, אני עומד בקשר מתמיד עם יחידת החילוץ. אפילו שם אתה מכיר את הקליינטים שלך, את השיטפונות, את הערוצים, את הוודיות המתאימים. ואני עומד בקשר גם יחידת החילוץ, ברגע שאני שומע והם מדווחים לי לאן להגיע, לאן לרוץ, ואני חושב שזה אחד הדברים היפים ביותר, בכל אופן בטלוויזיה, לראות את העוצמה של המים, אם אתה יודע גם לאן להגיע. יש לנו כאן אוסף של תמונות מהרבה מאוד שנים, 1995, 96, 97, אלה זה סוף, להגיע לים המלח ולצלם את זה אחורנית ולראות את הקירות שנופלים. זה רעש אדיר וזו תמונה מרהיבה. איפה בדיוק התמונות הללו? זה נדמה לי כבר נחל, זה הדראג'ה. זה הדראג'ה לפני שהוא נכנס לתוך ים המלח. ואני מניח שאני עושה את זה בגלל שזה גם נעים, גם נחמד, גם יפה, ושהצופה פשוט יהיה בבית. נשאר לנו טעם של עוד. אפשר להזמין אותך לעוד שעה? אין שום בעיה, יש הרבה סרטים אני מבין שעוד לא יקרנו. נעשה את זה טוב. ולא שאלנו אותך בעצם כלום עוד. בני ליס, תודה רבה לך, בהצלחה. תודה, תודה.